שלום לכם, אני נחמה דואק ואתם צופים בתוכנית חיידק פוליטי. הנה מספר דברים שאולי לא ידעתם על האורחת שלי היום. היא בת 32 וצעירת חברי הקואליציה. היא נולדה בקנדה וכשהייתה בת שנה עלו הוריה לישראל. בגיל 12 תמכה בשלום עכשיו ובעקבות שירותה כלוחמת במשמר הגבול עברה לצד הימני של המפה הפוליטית. לאחר הצבא גרה 6 שנים באוסטרליה, שם למדה להיות אחות וטרינרית. ומגיל 14 היא צמחונית על גבול הטבעונות, אפילו עברה לטבעונית מושלמת. שלום על חברת הכנסת שרן השכל. שלום רב. מה שלומך? בסדר גמור. אז זהו, אז את באמת טבעונית, נכון. מוחלטת? כן, כבר מעל לשנתיים. כן. אחרי 18 שנה של צמחונות. צמחונות. מה ההבדל רגע בין צמחוני לטבעוני? אני אף פעם לא הבנתי. טבעוני לא אוכל אף מוצר מהחי, כולל מוצרי חלב או ביצים, וצמחוני עדיין משתמש בחלק, הוא פשוט לא אוכל בעלי חיים, שבעצם... גם לא דגים. גם לא דגים. שום דבר. לא. וואו, אז רגע, ממה את ניזונה? מגרגרים ומירקות ופירות? תראי, זה עניין של הרגל, ברגע שאתה הופך לצמחוני או לטבעוני, פתאום אתה מגלה שזה לא כזה משנה, ואין כזה הבדל גדול. אני כל כך הרבה שנים שזה כבר כל כך נורמלי וטבעי, שאני ממש לא שמה לב, אבל גם... תראי, אם היינו לוקחים 18 שנה אחורה, אז היה קשה, כי לא, אם היית מגיעה למסעדה, אז לא היו מנות צמחוניות, ובטח ובטח שלא טבעוניות, לא היו הרבה תחליפים, אבל אמא שלי, שהיא אמא מרוקאית, והיא האהבה מגיעה דרך האוכל. לא, אל תגידי את זה. יש עוד כמה תכונות, גם לאמאות מרוקאיות זה לא רק האוכל. לא, ברור שזה לא רק האוכל, אבל את יודעת, זה באמת מוטיב מאוד מאוד חשוב, שהמשפחה ככה והילדים יוכלו ולהכין כל הזמן אוכל למקרר, כל הזמן מלא. אז היא מאוד נלחצה, כי, והיא, את יודעת, הייתה ממש בחרדות כשהיא שמעה שאני רוצה להיות צמחונית, אבל גם היא למדה והתרגלה ולמדה להכין את כל המאכלים שאני מאוד מאוד אוהבת, רק בוורסיה צמחונית. את מבשלת? כן, אני מאוד אוהבת לבשל. אבל זה די מוגבל, הצמחונות היא יחסית מוגבלת. ההפך. ההפך. כן. זה דורש לפחות יצירתיות במטבח, זה בטוח. לחלוטין, אבל תראי, הנה. איך נגררנו לשיחה על בישול והזה? אבל לא, בסדר. קודם כל אני מאוד, כשאני אפילו, את יודעת, זה מין מדיטציה כזו, להיות במטבח ולבשל, אני אישית מאוד נהנית מזה. וגם כל המתכונים, לומדים לעשות את זה בצורה אחרת. אז למשל, יש את הדג המרוקאי, שאימא שלי וסבתא שלי כל השנים מכינה. ואת עושה את זה מטופו. נכון, עם קציצת טופו מיוחד שאני מכינה. אבל ממה עשוי טופו? אני אף פעם לא הבנתי ממה הוא עשוי. זה מין עדשים כאלה. אה, זה מעדשים? בדיוק. עדשי סויה. כן, אוקיי. כן. מסויה בעצם, סוג של. נכון, בדיוק. אז את יודעת מה, אם כבר דיברנו על זה, תבילו אמרת לנו שיש לך שאת תביאי לנו מתכון של קציצות טופו. נכון מאוד, נכון. אז אנחנו מאוחר יותר, אנחנו נעלה את זה לאתר האינטרנט של ערוץ הכנסת, ואז מי שרוצה יוכל לעשות קציצות טופו. קציצות בסגנון דג מרוקאי. קציצות טופו בסגנון דג מרוקאי. כן, וזה עם רוטב אדום, ועם כל מה שצריך, הכל בפנים. נכון. אבל עכשיו, דיברנו על הדברים הרציניים, שזה אוכל ומתכונים, בעיניי זה הכי חשוב. נכון. אבל נעבור לדברים האחרים. את, כמו שאמרתי בפתיח, את בעצם נולדת בקנדה. הורייך נולדו שם? לא, אבא שלי נולד וגדל פה בארץ. אמא ממרוקו, את אמר? נכון, אמא שלי נולדה במרוקו, והם היו צריכים לברוח לצרפת, בתקופה שהיו פרעות. ממרוקו, כן. נכון. והיא גדלה כל החיים בצרפת, הוא בארץ, גם סבא שלי וסבתא שלי, סבא שלי וסבא רבא שלי, ככה היו מהמקימים של רעננה, של צופית, של כפר סבא. וההורים החליטו לעבור לגור ביחד בקנדה. אמא שלי קיבלה שם עבודה בבית ספר יהודי. ושם נולדתם, את ואחיותייך. אחותי הגדולה. ואז כשאני הייתי בת שנה, הם החליטו לחזור לארץ. כי אבא לא כל כך אהב את זה שם, נדמה לי. הוא מאוד התגעגע למשפחה ולארץ, והם החליטו באמת לחזור, ואחותי הקטנה נולדה פה בארץ. וגדלתי כמו צברית. בכפר סבא, נכון? נכון. אז כי בת שנה זה צברית לכל דבר ועניין. כן. איזה ילדות את זוכרת? תחזירי אותי לזיכרון הראשון שלך מהילדות.
הזיכרון הראשון מהילדות, כן. וואו. תראי, יש לי גם זיכרונות מהגן, שהיינו משחקים בחצר, והיה לנו את הצריף, היינו כותפים משקוליות, ואת יודעת, סבא וסבתא שלי גרו במושב ליד, כן. במושב צופית. כן. אז בימי שבת היינו מגיעים, וסבא לוקח אותנו בטנדר לקטוף טוטים וזה, והטרקטור. הם היו חקלאים? בצופית הם חלקם? הוא היה המסגר של היישוב, סבא כן. שלי. אוקיי. אז כן. זה הזיכרון הכי קדום שלך? כלומר, שהטרקטור בבית ספר קולפת קלמנטינה או אשכולית, אשכוליות. או מה שלא יהיה, כן? נכון, כן. אוקיי. איזה, הייתי ילדה חברותית? מאוד. מאוד חברותית. ההורים, אני זוכרת, ההורים היו לוקחים אותי לים, ובים הייתי פוגשת חברים, והייתי ישר באה ואומרת, אתם רוצים להיות חברים שלי, בואו נבנה ארמונות חול. כן, הייתי יחסית מאוד מאוד חברותית. כן. ואיזה בית, את חזרתם לארץ, בסוף ההורים התגרשו. נכון. באיזה גיל, בת כמה את היית? תראי, תהליך גירושים התחיל כשהייתי בכיתה י'. זה קשה. בדיוק גיל התבגרות, וואו. נכון. וואו. כן. את זוכרת כשהם אמרו לך? כשהם באו ואמרו, בטח כינסו את הבנות ואמרו, יש לנו משהו להגיד לכם. תראי, היו הרבה ויכוחים והרבה מריבות ביניהם בבית. ואני חושבת שזה הגיע למצב שגם אני וגם האחיות שלי כבר הבנו ואפילו ביקשנו שדי. אם לא מסתדרים, אז תפרידו כוחות. אז זה ממש בא מכם. כן. כי יכול להיות שהם היו ממשיכים לטובת הילדים לסבול ביחד. נכון. אוקיי. ואת יודעת... ואת עברת לגור עם אמא או עם אבא? עם אמא. כן. תראי, התהליך לקח כמה שנים. הם ניסו עוד הפעם בייעוץ, וכשהייתי ממש לפני הגיוס, אז כבר הם לחלוטין נפרדו, וכמובן שחייתי עם אמא. ואת יודעת, זה היה תהליך לא פשוט כשאתה עובר אותו גם כנער מתבגר. גם להורים שלי היה עסק. הם בנו אותו ממש בעשר אצבעות. ואת יודעת, גם כשגדלתי, ההורים כל הזמן היו בעבודה, וסבתא הייתה מגיעה ומטפלת בנו, לקחת אותנו לחוגים. העסק עוד קיים? זה חנות ראיתים, אם אינני טועה. נכון. זה לא קיים יותר. את יודעת, זה לא רק בגלל הגירושים, אלא גם כל הבירוקרטיה, רגולציה, מיסוי, מאוד מאוד מקשה. ואמר לי איזה ידיד נגר, או בזה, הוא אמר לי, אנחנו לא יכולים להתחרות בדברים האלה. כן, תראי, גם הדבר הזה באמת של יבוא, אבל עדיין יש הרבה חנויות רהיטים כן. שיש להם עדיין מחירים גדולים, אבל כל המיסוי okay. והבירוקרטיה והרגולציה מאוד מאוד מקשה, לא רק על רהיטים, על עסקים עכשיו, קטנים בעצם להתקיים ולהתפתח. מהתקופה הזאת, לא פשוטה, כן, שבית מתפרק לך מול הידיים, לא משנה מאיזה סיבות. מה לקחת איתך לעולם הפוליטי? ותכף נדבר איך הגעת לעולם הפוליטי. מה לקחת משם? איזה הצעת חוק שאת רוצה לעשות? איזה באמת איזה תובנה שאת רוצה למנוע מאחרים שיגיעו למקומות שאולי אתם הגעתם? תראי, אני לא חושבת שיש איזושהי חקיקה, אני חושבת שזה משהו שקורה היום יותר ויותר, את יודעת, אני חושבת שזה כבר כל זוג שני או שלישי, זה כן. באמת מתגרשים. אני חושבת שזה מין החברה שאנחנו חיים בה היום. את יודעת, נהרסות על נעליים, אז אנחנו זורקים. הבגד נפרם, זורקים. לא מנסים לתקן, את אומרת. בדיוק, לא לוקחים לסנדלר, לא לוקחים לתופר. אז השאלה היא באמת, האמירה הזאת היא, איך את מיישמת אותה בחיים הפוליטיים? את האמירה הכל כך נכונה הזאת. זה לא רק בפוליטיים. אני חושבת שבכלל הדור שלי, בעיקר, אנחנו צריכים יותר להתרכז על איך אנחנו מתקנים דברים, ולהבין שזה באמת עבודה עמוקה וארוכה, וכל דבר בחיים הוא משהו שצריך לעבוד עליו. ולא פשוט תבוא ולזרוק הצידה ולהגיד, טוב, לא, בואו זה. ואני חושבת שאולי זה משהו שלקחתי איתי, של כשאני בוחרת באיזשהו נושא, או באיזשהו חוק, או באיזשהו משהו, אני מתעמקת, אני בודקת אותו לעומק, ואני עובדת עליו, אני הולכת איתו את כל הדרך הארוכה הזאת. ככה גם היה כשבחרתי מי להתחתן? את כאילו עשית את המבחן הזה, האם זה הבן אדם שאני אסיים איתו, אסדקן איתו, אגדל איתו ילדים ואסדקן איתו? לחלוטין. איך עושים את זה?
וואו. מה המבחן שהעברת אותו כדי לדעת? התחתנת בשנה האחרונה. נכון, זה לא מבחן, זה פשוט... יש תמונה כקלה, בואי נראה את התמונה הזאת באמת, ואז אולי נדבר על העניין הזה, כי מעניין אותי איך עוברים את התהליך התודעתי הזה. הנה את פה, חתונה עם זר פרחים, יפה, נראה יפה מאוד. אז אצל אייל זה לא היה צריך מבחנים. אנחנו מכירים גם מהתיכון. לא יצאנו ביחד בתיכון, אנחנו מכירים. וכשנפגשנו ממש לפני 3 שנים... איפה? בתערוכה של חברה משותפת. תערוכת צילום? אוקיי. ונפגשנו שם, והתחלנו לצאת. וגם אני מכירה את ה... הכרתי את אייל עוד לפני כן, אבל גם... את המשפחה, את ההורים, את כולם. זאת אומרת, הכרת. את המשפחה לא הכרתי, אבל הכרתי אותו, ואני ידעתי מי הוא. וגם כשהתחלנו לצאת, אז... מזהים את הבן אדם, וידעתי מיד שכאילו הוא הבן אדם שאני ארצה לחיות איתו את כל חיי. כן. והוא מדהים, הוא סבלני, והוא מסייע לי. תראי, זה לא פשוט. לא פשוט. להיות בן זוג של חבר כנסת, לא משנה אם זה אישה או גבר, זה לא לצאת לפני שהם קמים ולחזור הביתה לפעמים כשהם ישנים, וזה הרבה מאוד לחץ והרבה מאוד, העבודה היא עבודה מאוד אינטנסיבית ומאוד תובנית. והוא מאוד מכיל ומאוד מבין ומסייע לי באמת עד בלי גבול. ומי הציע למי להתחתן? אייל הציע לי להתחתן. הציע לך? כן. איך הוא עשה את זה? את זוכרת בטח. בוודאי. נו, איך? אז אני הכנתי לו מסיבת הפתעה ליום הולדת שלו. אתם באותו גיל? לא. הוא מבוגר? 3 שנים מעליי. אוקיי. והייתה לו יום הולדת והזמנתי לו בהפתעה את כל החברים. כן. וכשהוא עולה למעלה למסיבת הפתעה, אז הוא אמר, טוב, את חשבת שאת מפתיעה אותי, אבל אני רוצה להפתיע אותך. ואז הוא שלף את הטבעת. אז הוא כן ידע, כלומר. כן, הוא ידע, והוא תכנן. בדיעבד הוא ידע. ואת ישר אמרת, כן, ואני רואה את הטבעת היפה על האצבע שלך, באמת יפה מאוד. זה טבעת של סבתא רבא שלו. וואו. אז כן, היא מאוד מיוחדת. ממש שרד מסבתא רבתא ליד אלייך, וואו. כן. מרגש בעיקר, מרגש. אז נאחל לכם, ושבאמת אני מניחה שגם תגדילו את המשפחה, זה בטח גם בתוכניות, למרות שאת חברה הכנסת מאוד מאוד עסוקה. בעזרת השם בעתיד. כן, אני בטוחה, אני בטוחה. אמרנו גם שאת שירתת במג"ב. נכון. כלוחמת. זה באמת מה שגרם לך לעבור משלום עכשיו שהיית שם בגיל 14 לצד הימני של הפוליטי, ומה היה שמה שגרם לך לעשות את זה? תראי, זה תהליך של... הנה, אנחנו רואים אותך פה במג"ב, זה אחרי שהשתחררת. כן. כן. יש עוד תמונה שלך עם כל החברים. נכון, זה בסיום קורס או משהו? כן, זה בהשבעת נשק בכותל עם החברות מהטירונות. אוקיי. מה היה שם שגרם לך לעבור משמאל? שלום עכשיו, אני לא אוהבת להשתמש בימין קיצוני או שמאל קיצוני, אבל מהשמאל, מאוד הארדקור. זה באמת היה ככה בגיל 12. נכון. בגיל כזה אתה לא באמת, אין לך איזושהי מודעות פוליטית ומדינית, עד כך מבוססת. זה לא, זה בא מהבית, הבית שלך היה בית מפייניקי. אבא שלי היה אמנם בתורשה, בגלל המושבים והכל, באמת במפלגת העבודה. עבודה. אמא שלי לא פוליטית, היא אמנם מצביעת ליכוד, אבל... בגללך, בטח. לא, גם לפני כן, אבל הבית שלי לא היה בית פוליטי באמת. אוקיי. לא היו דיונים על פוליטיקה, ולא הייתה איזושהי מעורבות פוליטית. אז שוב אני שואלת, מה קרה במג"ב שגרם לך באמת לעבור צד? זה לא פשוט. תראי, זה התחיל... יובל שטייניץ ואת. זה התחיל עוד לפני כן, בגלל שהתהליך שהמדינה עברה, את יודעת, סוף כל סוף אמרו לנו, הנה, הסכמי השלום והסכם אוסלו מגיע, ורק עכשיו יתחילו, והכל יהיה בסדר ויהיה דו-קיום. וגדלתי באווירה כנערה מתבגרת, שפתאום אמרו שמגיע שלום, ויש לנו מלחמה, מלחמה בתל אביב, ובחיפה, ובירושלים. ואיך זה יכול להיות שעכשיו שהבטיחו לנו שיהיה דו-קיום, מתנהלת המלחמה הכי נוראית שאנחנו ראינו בחיים שלנו? כשאנחנו עולים על אוטובוס לבית ספר, אנחנו עלולים לא לחזור הביתה. קרה לי אישית שבוקר אחד בתיכון, בכיתה י' א', קמתי מאוחר לבית ספר, אז ישבתי ואכלתי ארוחת בוקר, ופתאום שמענו בכפר סבא פיצוץ אדיר. וזה היה האוטובוס שאני הייתי צריכה לקחת לתיכון שלי, קו 29.
ואת גודלת בתוך המציאות הזו, ופתאום מתחילה להתעצב לך המציאות, והתודעה, וההבנה קצת יותר עמוקה. ואז כשאת משרתת בצבא, זה תוספת, זה עוד איזשהו נטבח. והיה לך חיכוך של... מתמיד עם הפלסטינים תראי, בתפקיד? תראי, את נמצאת שם, ואת עוצרת מבוקשים, ואת נמצאת בזירות של פיגועים. ואת, ובמחסמים? נמצאת בהפרת, בדיוק, בהפרת סדר, בהפרות סדר שאת מפזרת. ובמחסומים, ואת יצא רואה את זה מול עינייך. בפלסטינים? לירות בהם? לירות בהם, לא. אבל לפזר הפגנות, כן. כלומר, שימוש בציוד להפרות סדר, זירות של פיגועים, לראות את מה שקורה שם, ופתאום את מתפקחת לאיזושהי מציאות. כן, אבל יש כאלה שאומרים, בגלל זה אני דווקא אלחם על השלום, ויש באמת כמוך, וכמו יובל שטייניץ שאמרתי, שהיה בשלום עכשיו ועבר לליכוד, שעוברים ימינה ואומרים, אין עם מי לדבר. את באמת חושבת שאין עם מי לדבר? או אולי גם הצד שלנו לא עושה מספיק כדי שיהיה עם מי לדבר? את האמת. לא, את האמת. גם עכשיו כשאני נשאלת על השאלות האלה, אני אומרת, אני סומכת על ראש הממשלה בעיניים פקוחות, לא בעיניים עצומות. Okay. אני התפקחתי והתעוררתי והבנתי וקראתי ולמדתי, ומתוך ההבנה הזו, כן. הבנתי שיש פה בעיה הרבה יותר רצינית ועמוקה. שהיא? ושהדבר הראשון... כלומר, יש פה שנאה, יש פה הסכסוך הישראלי-פלסטיני, אמנם יש לו צד שהוא טריטוריאלי, אבל הוא לא מבוסס על זה. הוא קודם כל מבוסס על הבעיה, על חיכוך תרבותי, דתי. זה הסכסוך האמיתי, ועליו נוספות עוד הרבה. אולי אנחנו לא בעיניים פקוחות מסתכלים על הסכסוך, אנחנו מסתכלים על זה בעיניים עצומות, ובעצם כבר, את יודעת, 50 שנה התרגלנו ששם בצד יש איזה עם פלסטיני, שהוא שמה, שיש לו פחות זכויות, ואנחנו כבר סוג של מדינת אפרטהייד, אבל לא נוח לנו להגיד את זה, ואנחנו מתעלמים, אנחנו עוצמים את העיניים, ולא רוצים לראות את המציאות. אולי זה כך? אז זה בדיוק ההפך. ההפך. הסכסוך לא נמשך 50 שנה. הוא כבר מעל ל-100 שנה מתקיים פה במדינת כן. ישראל. והתהליך שאנחנו עברנו, אפילו גם ב-50 שנה האחרונות, מאז מלחמת ששת הימים, פעם אחת, תראי, מנהיגים, ולא רק בנימין נתניהו, תסתכלי גם אולמרט, ואהוד ברק, ורבין, אוקיי, וכולם ניסו למשוך לשם. אבל מה אתה לשם, צריך ולא, לעשות? היה. האם שתי מדינות לשני עמים? האם צריך לעשות מדינה אחת מהירדן עד הים, ולתת להם זכויות עזרה? אוטונומיה? להעיף אותה מפה. מה הפתרון שלך? את בבית המחוקקים. אז תראי, קודם כל, כמו שאמרתי, אני סומכת בעיניים פקוחות על ראש הממשלה. לא, לא, לא. יש לו, רגע, אני אסביר. מה ראש הממשלה, אנחנו לא יודעים מה הוא רוצה. אז אני אסביר. אני שואלת אותך. אז הוא... לא, אל תברי איתי על ראש הממשלה, דברי איתך. אבל בגלל זה הוא אדם עם הרבה מאוד ניסיון. הוא אדם עם יכולות. הוא אדם שאני גם סומכת עליו מבחינה כלכלית ומבחינה מדינית. את היום, כן. עכשיו, כן. כאשר נפל האיום הזה שהיה עליו, שאנשים שמנסים להכתיב לו את הדרך, במקום לתת לו להכתיב את הדרך, סוף כל סוף ירד. והעצה שלי שאני אתן גם לחבריי לקואליציה וגם לאופוזיציה, הוא תסירו את, כרגע ירד העניין הזה. את מדברת שארצות הברית עומדת לצידנו. ואני אומרת, ראש הממשלה אמר, הוא עכשיו בונה תוכנית, ויש לו תוכנית מאוד מאוד רחבה בנושא הזה, ותנו לו את החודשים האלו לשבת עם כוחות הביטחון. לא הספיק שהוא 9 שנים או 10 שנים ראש הממשלה. זה לא מספיק. תראי, בתשע שנים האחרונות, היה ראש ממשלה בארצות הברית. שלא נתן לו, שנייה, הוא לא נתן לו לבוא ולהנחות את המדיניות שלו. לא, הוא ניסה להכתיב לו את המדיניות הזו. ראש הממשלה במשך שנים אמר שהוא בעד שתי מדינות לשני עמים. אנחנו היום לא יודעים מה הוא בעצם רוצה. אבל אני שואלת אותך, אז מה שהוא הסביר גם את העמדה הזו. הפלסטינים חיים טוב לדעתך. תראי, מי שמרוויח, המרוויח הגדול מכך שהפלסטינאים לא חיים בצורה טובה, היא הרשות הפלסטינית. כי היא מרוויחה בשני צדדים, אחד. קודם כל, כל הכסף והתרומות שהם מבקשים בשביל האזרחים שלהם, הולכים הם הולכים לכיסים שלהם, והנה הם הופכים להיות עשירי העולם. את אנשים, אומרת את זה בידיעה. בוודאי. אוקיי. Okay. בוודאי. תראי, להגיע למצב שאבו מאזן וכל סובביו הם מיליונרים ויש להם נכסים שרק אני ואת יכולים לחלום עליהם, מאיפה זה הגיע? אבל מה עם העם הפלסטיני? זה משחיתות שנמצאת שם, הם המרוויחים העיקריים מהנצחת הסכסוך הזה. להם יש את מי להאשים כל הזמן. אבל בינתיים אנחנו בונים התנחלויות ומונעים אפשרות עתידית ליצור שם איזושהי ישות שתוכל להתקיים עצמאית. תקשיבי, מדינת ישראל לא פעם
עשתה ויתורים מאוד מאוד כואבים בשביל דו קיום ושלום, כאשר הייתה לזה איזושהי מציאות. וככל שאנחנו ניסינו גם עם השנים, אנחנו הבנו שאין הצד השני פשוט לא מעוניין בזה, הוא לא רוצה את זה. אבל אולי את חושבת שטוב להם לפלסטיני. אולי את אומרת, תשמעו, אנחנו בונים, אנחנו סוללים כבישים, והם נוסעים בכבישים הללו, מפתחים את השטח, שבכלל יגידו תודה. אני לא אומרת שבכלל יגיעו תודה, אני אומרת שככל שהאוכלוסייה הפלסטינית, ככל שמצבה יהיה יותר טוב, ככה גם מצבנו יהיה יותר טוב. וזה אינטרס של מדינת ישראל, ומדינת ישראל לא פעם פועלת לשם. לא פעם אנחנו הקמנו להם תשתיות. לא בשבילנו, בשבילהם, כדי שלהם ייטב. איפה? לא פעם הקמנו להם מגרשי כדורגל. עכשיו איפה? שמונה מגרשי כדורגל. איפה? ברמלה ובשכם ובחברון. אבל זה באחריות. ששר הביטחון. אבל זה קטר שילמה על זה, לא אנחנו. וזה שטח אי. זה שטח איי, זה בכלל שטח בריבונות פלסטינית, גם אזרחית וגם ביטחונית. מאיפה הבאת את זה? והשלטון הפלסטיני לא בונה להם את התשתיות האלה. את יודעת שבעזה, המתקן התפלת המים נמצא כבר מעל לארבעה חודשים ללא חשמל, בגלל שחמאס לא מעוניין לחבר את זה לחשמל. מדינת ישראל כבר נתנה להם במתנה את החשמל, את התוספת על החשמל, רק כדי שהם יוכלו להתפיל מים, כי הולך להיות שם משבר הומניטרי אדיר של מים. מי מונע את זה? החמאס מונע את זה. למה? כי הם המרוויחים העיקריים. הם יכולים ללכת ולדרוש עוד כספים שייכנס לכיסים שלהם. הם יכולים לבוא ולהאשים את ישראל עוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם. חברת הכנסת שרן השכל, אין ספק שזו הסתכלות מאוד מעניינת על הסכסוך הישראלי-פלסטיני. בואי נדבר על החקירות של ראש הממשלה. אפרופו התקשורת, הניסיון להקטין, להמעיט, לפקח על התקשורת, לשלוט בה. מה את אומרת על זה? תראי, החקירות של ראש הממשלה, אני חושבת שהיה נכון. לא לבוא ולהתבטא ולצעוק בצורה כזו, לפני שמסתיימת חקירה משטרתית, לפני שמסיימים. אנחנו, התפקיד שלנו, גם כחברי כנסת, תראי, אני הזדעזעתי כשאני ראיתי את אריאל מרגלית, מגיע לאולפן ביום שישי, ואומר שהוא יצא לגרמניה על מנת לחקור. מה הוא מתערב בעבודה של המשטרה? אנחנו צריכים לתת לרשויות ולמשטרה, נכון, לבצע את התפקיד שלהם, והוא לא שוטר, הוא לא חוקר והוא לא עורך דין. הוא מגיע ואומר בפה מלא, אני ראיתי שחיתות, ויש שחיתות, ושחיתות, ושחיתות, ושחיתות. ואם יש לו תחושה שמנסים למנוע חקירה, אם יש לו תחושה שמנסים למנוע חקירה, או שלא יורדים לעומק העניין, ויש לו דרכים להביא חומרים, למה לא? אז כחברי כנסת, ממש לא נכון. טוב, כי אוקיי. אני לא אתערב בעבודה של משטרה, זה העניין, זה השגיאה שלנו כחברי כנסת, אבל את מביאה את זה למקום אחר. שעושים את זה הרבה יותר, יש הרבה יותר פעמים. שפע חקירות נגד ראש הממשלה, איך את מרגישה עם זה כחברת ליכוד? אני אומרת שטוב מאוד שרשויות החוק בודקות, כן. וצריך לתת להן לעשות את העבודה ולא להתערב בהם. לא חברי כנסת ולא התקשורת. לדווח, כן, okay. אבל לבוא ולהדליף חצאי נתונים שלא יודעים מאיפה הם מגיעים, ולבוא ולהאשים האשמות בלי הוכחות, פייק ניוז, אה? לא, אני, את אומרת, זה לא אני. אני לא, זה... לא... זה המצאה של טראמפ. אנחנו זה לא בתקשורת, אני. בדרך כלל, לפחות במקום העבודה שאני עובדת בו ובמקומות אחרים, משתדלים לדווח אמת. נכון, כשחוטבים עצים, אז יש גם... יש מקרים ברור, שבהם התקשורת לא ממלאת את תפקידה כמו שצריך, אני לא אומרת את, אבל יש מקרים כאלו, אני גם ראיתי מקרים כאלו, שדיווחו משהו שפשוט לא היה. עכשיו... זה אני לא מכירה הרבה, אבל קרה לי אולי... במקרה שבוע שעבר עם דיווח שאמרו משהו שאני אמרתי בערוץ 2, שאני מעולם לא אמרתי. שלא אמר. בנוגע למשפט של אלאור עזריה. בואי נדבר קצת על בית משפט העליון. איך את מרוצה מהתפקוד שלו? האם את חושבת שיש מקום באמת לשנות את דרך בחירת השופטים? אחרי, נעזוב, כבר נבחרו ארבעה שופטים, אבל את יודעת, בסוף האם באמת לדעתך, בית המשפט העליון יותר מדי נכנס לעבודת החקיקה? היה פה שר, השר קרא, איוב קרא, לפני שבועיים שלושה, פה באולפן שאמר שצריך להעביר חוק שבית המשפט לא יכול לגעת בחקיקה. מי שיכול לשנות חקיקה זה הכנסת. מה את אומרת? אז אני לא מסכימה עם זה, כי אנחנו כן רואים שיש חקיקות שהן באמת נוגדות איזה שהן חוקי יסוד שלנו. אני כן חושבת שלפעמים, את יודעת, גם לי מותר לבקר את בית המשפט, ואני כן חושבת שלפעמים יש פה טיפה, קצת יותר הקצנה לצד מסוים. אני חושבת שזה גם מגיע חלק מ...
למשל, התערבות של, במקום שחברי כנסת יבואו ויפעלו במערכת פה, שניתנה לנו במערכת של הכנסת, אז הם ישר פונים לבגץ, כן. ומכניסים אותו לתוך מין ערבוב סמכויות כאלו. וצריכה כן. להיות איזושהי הפרדה מסוימת בין בית המשפט העליון לבין בית המחוקקים. כן. אני כן חושבת שחשוב לשמור על ההפרדה הזאת. שלבית המשפט כן צריך להיות איזושהי סמכות על חוקים במידה, והם חושבים שהם לא... צריכה להיות. אוקיי. אם זאת לפעמים, אז לפעמים הם לוקחים את זה גם קצת יותר כן. מדי רחוק לטעמי, זו הביקורת אז... שלי, אבל אני לא חושבת שצריך לחוקק חוק שאסור להם לחלוטין. אני חושבת שיש הבנתי. אולי לבוא ולרענן קצת את הנהלים. טוב, את מאוד אוהבת נהלים. ספורט אתגרי, גם, גם אופנועים, גם צוללת, אין פחד, אין חשש, עפים קדימה. לא. זה אני... למד באוסטרליה? האמת היא, זה אבא שלי לימד אותי. הנה, אנחנו רואים אותך פה עם האופנוע, מה זה הרלי? אני לא יודעת, אני לא מבדילה. כן, זה סאש. אני לא מבדילה. זה האופנוע שהיה לי באוסטרליה, זה לא שטח, זה אופנוע כביש. אני, אבא שלי מגיל מאוד מאוד קטן היה לוקח אותנו לעשות ספורט אתגרי. בוא נראה גם את הצילום שהיא צוללת. בואי נראה כבר את כאלו. הנה, את גם צוללת. את גם צוללת פה? כן. איפה הייתה חופשת הצלילה האחרונה שלך? האחרונה הייתה באלת, במפגן שהיה כדי להציל את הכרישים. הכרישים נמצאים בסכנת הכחדה. אז עשינו מפגן של מאות צוללים. כן, יש לך בעל חיים בבית? אתם מגדלים? לא. עוד, אז בואי, אנחנו רוצים, עשינו לך גם איזה משחק אסוציאציה לקראת סיום. בואי נתחיל. אוקיי, יאללה. אז בואי, חורף או קיץ? יש לנו את זה? קיץ. לחלוטין. כן, קיץ, ים, צלילות וטיולי שטח. האח הגדול או מאסטר שף? בדרך כלל אני לא צופה בטלוויזיה, כי אין לי זמן, אבל אני חושבת שהייתי בוחרת במאסטר שף, כי אני נהנית לבשל. ירושלים או כפר סבא? וואו. תראי, ירושלים תמיד מעלה כל כך הרבה אמוציות, גם היום כשאני נכנסת, גם כשזה כמעט כל יום, אבל כפר סבא זה הפינה, בית, שם השקט. שם את גרה גם? כן, אני גדלתי ואני עדיין גרה שם. הבנתי. אז זה באמת בין מקור גאווה והיסטוריה לבין הבית, אז כן. זה קשה לי. קנדה שבה את חיה, יש לך עדיין אזרחות קנדית? כשנכנסתי לכנסת חייבים לוותר על אזרחויות אחרות. אז ויתרתי על אזרחות קנדית וויתרתי גם על אזרחות אוסטרלית. אוקיי, הייתה לך שם אזרחות. נכון. אז קנדה או אוסטרליה שבה בילית שש שנים מחייך? וואו. קנדה או אוסטרליה, אני חושבת שאולי אני צריכה להגיד אוסטרליה, כי באמת ביליתי שם שש שנים מדהימות עם בעלי חיים ועם חברים נהדרים. אגב, למה לא נסעת עם ראש הממשלה כשהוא נסע עכשיו? הייתי אמורה לנסוע, אבל הנסיעה שלו התקצרה רק לשלושה ימים, וזה היה קצת מיותר שאני אסע יומיים של טיסות בשביל שלושה ימים. זה היה אמור להיות לך שבוע שלם. אז בכלל, את שיאנית הנסיעות בכנסת. לאן את נוסעת כל כך הרבה? תדעת, אני יוצאת להרבה מאוד שליחויות, אם זה משרד הכלכלה, משרד החוץ, יושב ראש הכנסת וראש הממשלה שמבקשים ממני באמת לצאת לשליחות מסוימת. אני אתן לך דוגמה. ביקשו ממני להגיע לצ'ילה. אני כיושבת ראש אגודת הידידות ישראל צ'ילה. כן, אז נסעת לשם וחתמת על הסכם. נסעתי לשם, וזה באמת חתמתי על הסכם שחמש שנים משרד הכלכלה ניסה לדחוף לכיוון, אני הצלחתי לסגור את זה יחד איתם. אז אין ספק שאפשר להצטרף באמת לכנסת ולראות עולם. תודה רבה לך שבאת אלינו, תודה לכם שהייתם איתנו, עד כאן חיידק פוליטי לפעם, להתראות בשבוע הבא באותו מקום ובאותה שעה. באמת תודה רבה לך. אז זהו, אז איך באמת להיות בכנסת זה דבר נחמד, אה? זה מאוד מאתגר, אבל אני באמת נהנית מכל שנייה. כן, לומדים. והמשפחה מפרגנת, אני מניחה. בוודאי, מאוד מאוד.